Eastern Union. Зарабатывайте на зарубежной недвижимости. Получайте деньги каждый день. Это проще и выгоднее, чем ходить на работу. Ссылки в описании. Альмата муци утим я рехев. Адон, есть хашат? Есть ли хашат кольшу? Али шальф хашила. השוטר מסרב שאני אעבור את הבדיקה. חושד כביכול שאני שיכור ומסרב להעביר אותי את הבדיקה. תודה. תן לי את הראשון, אתה לא קובע לי מה לעשות, תן לי את הראשון נהיגה. תן לי את הראשון נהיגה. תן לי בבקשה תעודה, אני רוצה לראות תעודה. תן לי ראשון נהיגה, ראשון רכב. אדוני, אני רוצה לראות תעודה, עם מי הכבוד. תן לי ראשון נהיגה, ראשון רכב. אדוני, אני שואל אותך שאלה, עם מי הכבוד. תן לי תעודה, תראה לי תעודה. בבקשה, אני רוצה לראות, תקליטי בבקשה. בבקשה, אתה רואה? אני לא רואה. אני לא רואה. לא, לא. את לא צריכה לראות, תעמדי בצד. אני לא רואה, אדוני. אני לא רואה. אסור לכם לצלם את זה. מותר לי לצלם כל דבר. אתם התנפלתם עליי, התנפלתם עליי. לא התנפלתם עליך, לא, לא. כבודו התנפל עליי. הוציא אותי מהרכב בכוח מופרז, ללא שום סיבה, ומסרב להעביר אותי בדיקה. אנחנו גם שמים מזיקים כי יש סיבה לזה. על מה? על מה גברת? על מה? סירוב מסירת פרטים, ואני כרגע מרגישה... אני מסרתי פרטים, מסרתי פרטים. ביקשתי את הראשון, איפה ראשון? אני מסרתי לו, הוא יחזיר לי אותו. הוא יחזיר לי אותו. אני צריכה, הוא לא משנה מה הוא אומר. הוא יחזיר לי את הרישיון, הוא יחזיר לי את הרישיון. בבקשה, אני מדברת איתך. זה לא משנה, אני מדברת... רגע, אתם צועקים, אני בן אדם אחד, שנייה. ספיר, ברשותך, השוטר הזה הפעיל כוח ללא שום סיבה, אוקיי? אוקיי. החזיר לי את הרישיון, מסרב שאני אעבור בדיקה, אוקיי. טוען שאני שיכור, אוקיי. ומסרב להעביר אותי בדיקה. מסרב שתעבור בדיקה? כן, ופועל בכוח מופרז, והכל מוקלט. נגיד ככה, אתה אמרת פה חמש דברים שהם שטות, לא, והכל מול המצלמה. לדעתך, גברתי, לפי דעתך. אני נמצאת פה. לעניות דעתך בלבד, אוקיי? גם אני נמצאת פה, אז הכל טוב ויפה. אתה מורכב עכשיו לבדיקת שיכור. איזו בדיקה? בדיקת שיכור, תביא לי, בבקשה. תביא לי, אדוני. הוא לא מורכב, תעשה לי טובה, תשאר פה, בסדר? תקשיב. הוא לא מורכב, הוא עצור. אני עוצר אותו, הוא לא מורכב. על מה אני עצור? אני עוצר, אני אגיד לך בהמשך. על מה אני עצור? תנס לניידת. אדוני, על מה אני עצור? למה? לא, לא, לא. על מה אני עצור? לא, אני מסר... תן לי את הרשימה. תעזוב, תעזוב אותי. תעזוב, בלי... אדוני, בלי כוח. בלי כוח. אל תגיד לי בלי. בלי כוח. תקשיב טוב. חבר, תעשה לי טובה, תזמין משטרה. אתה כרגע שם לב מה אתה עושה, זה הסיבה שמפעילים עליך כוח. אם היית נותן את האזיקים, אמרתי לך, סירוב מסירת פרטים. אני מסרתי פרטים, לא, אתה לא נתת לי עכשיו. לא מעניין אותי מה הוא אומר, תביא לי קדימה.